חוזרים לענייני הגז. אלוף משנה במילואים יוסי לנגוצקי נמצא איתנו. שלום אדוני, שבת שלום. שבת שלום. אוקיי, שמעת את חלק מהשיחה, אתה רוצה להגיד איזושהי מילה על... לא שמעתי שום דבר מהשיחה, למרות שאני מהברנג'ה שלו, אבל בצד של אמן. אה, אוקיי, אז בואו נדבר על מספר שעלה השבוע ככה, לסדר היום, בסדר? 20 מיליארד שקלים, מילי דולרים או שקלים, בסיפור של יאיר נתניהו, בכל מה שקשור למתווה הגז. זה מספר מוכר באיזשהו מקום? זה שמה, אני מאוד לא אוהב את כל העיסוק בפיקנטריה, 20, 30, זה בכלל לא לעניין. יש לה שאלה הרבה יותר בסיסית. זה כל סיפור מתווה הגז. כן. וזה שנתפסו היום לזה שאיך אומרים נכנס יין, אולי יצא סוד. כן. זה נחמד בשביל יצא, זו השאלה, יצא סוד או לא יצא? אני לא יודע. אתה לא יודע. לא יודע. כי כלכליסט דווקא כתבו על זה איזושהי כתבה, והם אמרו שזה הסכום מדויק. כמו בכל דבר, צריך ללכת על הנתיב וקריטי של הסיפור. תראה מה שקרה. קרה למדינת ישראל אחרי עשות. אגב, הנה... זה מה שהתפרסם בכלכליסט, כשהם טוענים שזה בדיוק הסכום ש... זה המספר. אמרו, כן, זה המספר. שבמקרה גם... לא שזה לא חשוב, אני רוצה ללכת בכלל לנתיב אחר, שהוא נראה לנתיב הקריטי של הסיפור. תראה. בבקשה, אתה מוזמן. תודה. אחרי עשרות שנים של אכזבות, תגליות ענקיות בים התיכון עכשיו. אני כגיאולוג שהוליך את התגלית הראשונה שיאבקה, אומר כבר שנים שזה אירוע חד פעמי. כן. והכמויות שישנן הן הכמויות שלפיהן צריך לחלקל את מעשינו. אלא מה? אינטרסנטים שאני מסוגל להבין את השיקולים שלו. חברות רוצות להרוויח. כן. אין להם אורך נשימה ואין להם אחריות לאומית כמו שצריכה להיות למדינה. הן רוצות לראות את הכסף מחר. אוקיי. אוקיי, עכשיו. מדינת ישראל הקימה בשנת 2013 ועדה שקוראים לה ועדת צמח. ועדת צמח עסקה בסוגיה מה עושים עם הגז שנמצא. אני לתומי, בתור איש שיש לו קצת עבר ביטחוני, ציפיתי שהפרמטר הראשון שלפיו יקברו אם מייצאים וכמה מייצאים יהיה, הביטחון האנרגטי של מדינת ישראל. מה זה ביטחון האנרגטי? במשפט אחד, זאת אומרת, אותה כמות של הידרוקרבונים במקרה זה גז, שצריכים להיות במדינה כדי לספק לה באופן סדיר ללא בעיות לפרקי זמן ארוכים. ומה קורה בסופו של דבר? עכשיו, מה קורה עכשיו? ראשית כל, יש צינור אחד מתערר, שזו בושה או חרפה. כן. כי מה, זה יעדר מצמון של בשיש. כלומר, זה כבר סותר את ההגדרה של ביטחון אנרגטי, למשל ביטחון אנרגטי אומר לאורך זמן רציף. נכנעו לטייקונים וויתרו להם על זה שיניחו צינור שני, וכל מדינת ישראל היום עומדת על ההחלטה החסרת אחריות הזאת שיש צינור אחד מהמאגר. כן. אבל לא זה העניין. תן לו, תנסה להסביר לי למה הטייקונים לא רוצים את הצינור השני. למה זה עולה כסף? להשקיע כסף. כן. כל כך פשוט. אוקיי. אבל בואו נלך ללב העניין. לב העניין אומר ככה. קבעו שלמדינת ישראל ישמרו רזרבות שמספיקות ל-20 שנה בלבד, okay. בשעה שהכמות שישנה בים היא ל-40-50 שנה בלבד. כלומר, זה? מה, ויתרו על 20 כלומר, שנה? כלומר, שנייה, לא, אני רוצה לגזור מזה דברים אחרים. Okay. כלומר, מדינת ישראל, ועדה של מומחים של מדינת ישראל, קבעה שלמדינת ישראל יש גז ל-20 שנה, למרות שיש הרבה יותר, וכל השאר הוא לייצוא. אוקיי. Okay. את מי משרת הייצוא? באה המדינה ואומרת, הייצוא יגרום לזה שתבוא לכאן עוד חברות ותחפש אותם וכדומה. קשקוש חסר אחריות. Okay. אני, זה שסליחה שאני אומר את זה, שהביא לתגלית תמר, אומר לך, אין בים התיכון הישראלי עוד כמויות נוספות. זאת אומרת, החליטו על ייצוא, לא שיודעים שיש מספיק כדי לייצא, אלא מכיוון... כדי לייצא. בכלל עכשיו, תראה, קטונתי. לא, אתה אומר בוודאות שאין מאגרים נוספים? אני אומר לך את זה, תשמע, אני לא... אתה גיאולוג? אני גיאולוג, ואני אומר לך, בתור לא סגנו של אלוהים, אלא נראה על פני הדברים. עכשיו, תראה מה עושה הממשלה, מה סליחה. רגע, זו החלטה שיכולה להיות ברת שינוי? מה? ברת שינוי, זה משהו שניתן לשנות אותו? מה ברת שינוי? לא הבנתי. העניין של ה-20 שנה, אתה אומר, יש למעשה גז ל-40 שנה, וה-20 שנה הוחלט שיהיה אצלנו. אם מצאו עד היום 1,000 ביליון מטר מעוקב, נגיד שמצאו עוד 200-300, זו דעתי. לפי החיזוי של התצרוכת השנתית ל-40 שנים הבאות, מה שהתגלה מספיק למדינת ישראל, לכל מכל כל 40-50 שנה. בא הריבון, ואמר, לא, אנחנו, כל מה שמעבר ל-20 שנה, קדימה שייצאו אותו. כן.
עכשיו בוא אני אספר לך משהו, מדברים על שחיתות, והנה לפתע, ואני אמר, שאני שמעתי זה, אמרתי, איפה מועצה לביטחון לאומי? הרי זה התפקיד שלה לבוא ולהגיד, בין השאר יש פרמטר שקוראו לביטחון אנרגטי. כן. והנה מסתבר שג'נטלמן מפורסם, תת אלוף במילואים, שקוראים לו אבריאל בר יוסף, שישב בוועדת צמח והיה סגן ראש המועצה לביטחון לאומי, חשוד היום בשוחד, שהוא עבור גרמני, שהיה לו אינטרס להנזיל את הגז, כלומר לייצא את הגז, היה זה שייצג את האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל בוועדה. האינטרס הקובע. אבל זה לא בן אדם אחד מחליט. אני רוצה להגיד דבר הרבה יותר קיצוני. כן. מה כל ההתרגשות? למה בכלל צריך לפתח את לוויתן? יש היום גז, אומר ראש הממשלה. כן. ישנם שתי סיבות כדי להעביר את מטבעי הגז. אחד, כדי שהגז לא יישאר טמון במעמקי הים. למה שהוא שאר? הוא כבר זורם מ-2013 בצינורות, ורק תמר יכולה לספק את כל תצרוכת מדינת ישראל כ-20 שנה. אז אנחנו מסודרים ל-20 שנה. כן. אז כלומר, כל הצלצולים וכל הזה, מה יהיה עם לוויתן? לוויתן הוא הימ"ח הלאומי של מדינת ישראל. כן. אותו צריך לשמור לי תוצרה. עכשיו, אני... לא, אבל האינטרס היחידי שמוגע... עוד משפט, עוד משפט. כן, בבקשה. היה בארץ נשיא חברת של. של. כן. לא יוסי אלנקלוצקי. כן. והוא נפגש עם ביבי ב-2012 והופיע גם בכנס הרצליה לפני שנתיים ואמר את הדברים הבאים: אל תייצאו גז. מדינה תאבת חיים צריכה להבין שביטחון לאומי זה לא רק מספר הטנקים ומספר המטוסים, אלא גם כמות האנרגיה שיש לה לעתיד הרחוק. למה? תקשיבו, אני לא אסטרטג גדול, אבל בשכל ישר, מדינת ישראל מדינה מאוימת, מאוימת, מבודדת, מבודדת. מישהו מאיתנו יודע מה יהיה עוד 30 שנה? יש לכם גז, תסבו את כל המשק, כולל את הרכבים לגז, ואז, עם החיזוי, והוא מומחה גדול ממני לנושא הזה, בעולם שנפט בעוד 20 שנה, לא שיעלם, הוא לא יעלם עוד הרבה מאוד זמן, אלא יהיו חוסרים וכדומה, אתם תהיו מסודרים. אז מה זה חשוב מה שאמר נשיא חברת שאל, ומה זה חשוב מה שאני אומר? במדינת ישראל עשתה מעשה חסר אחריות כשהחליטה לשמור רזרבות ל-20 שנה. כן. אוקיי. נתחיל בזה, אני יכול להוסיף כהנה וכהנה. כן, אבל אנחנו צריכים לסיים את השיחה המאוד מעניינת הזאת. אני מודה לך שבאת. העונג היה כולו שלי. תודה רבה. רבה רבה.